מזמור קמ"ג, מזמור לדוד. אדוני שמע תפילתי, האזינה אל תחנוני, באמונתך ענני, בצדקתך, ואל תבוא ומשפט את עבדך, כי לא יצדק לפניך כל חי. כי רדף אויב נפשי, דיכא לארץ חייתי, הושיבני במחשכים כמתי עולם. ותתעטף עלי רוחי, בתוכי ישתומם ליבי. זכרתי ימים מקדם, הגיתי וכל פועליך, במעשה ידיך אסוחח. פרסתי ידי אליך, נפשי כארץ עייפה לך סלע. מהר ענני אדוני, קלטה רוחי, אל תסתר פניך ממני, ונמשלתי עם יורדבור. השמיעני בבוקר חסדך, כי בך בטחתי. הודיעני דרך זו אלך, כי אליך נשאתי נפשי. הצילני מאויבי, אדוני אליך חיסיתי. למדני לעשות רצונך, כי אתה אלוהי, רוחך טובה, תנחני בארץ מישור. למען שמך, אדוני, תחייני, בצדקתך תוציא מצרה נפשי. ובחסדך תצמית אויבי, והאבדת כל צוררי נפשי, כי אני עבדך.